לילה טוב לכולם, יום שני, עוד כמה דקות, 11 בלילה, והיום בתוכנית שלי אני מארח את נועה אלה, נכון נועה? היי. מה שלומך? בסדר גמור. רציתי להגיד נועה אלה. נועה אלה. כן. אתה יודע, גרתי הרבה שנים באנגליה, אז שם קראו לי נואלה. מקומיים. איך את מתחברת לשם שלך? אני מאוד אוהבת אותו. אוהבת? היום כן, כשהייתי ילדה, וההורים שלי החליטו לקרוא לי נועה, אז הייתי הנועה היחידה בבית ספר. בכל הבית ספר. היום יש לי כבר הרבה חברות נועות. נועות? רגע, אבל חשבת פעם מה את יותר אוהבת, את השם נועה או את השם המשפחה שלך? האמת היא שהשם משפחה שלי זה לא השם שאיתו נולדתי. אוקיי. זה לא השם נערותי. אבל זה שם שהולך איתי כבר יותר שנים ממה שהייתי בשם הקודם שלי. מה היה השם הקודם? חייבים לדבר על זה? לא. לא חייבים לדבר על שום דבר. אפשר לשתוק. אז היום נועה אלה זה, זאת אני. זאת את. עכשיו, קודם כל אני רוצה להגיד תודה שבאת. תודה שהזמנת. ואני נורא אוהב אנשים שמוכנים ובאים להעיז. ולדעת מה יהיה ואיך יהיה. אז זה לא מובן מאליו ככה שסכמת לבוא. ואת לא יודעת מה מחכה לך עוד אז... האמת היא שאני קצת מופתעת מהדופק. באמת? דופק או לא דופק? יש דופק. אה, יש דופק. טוב, מזל שיש דופק. אז קודם כל, שאלתי איך קוראים לתוכנית שלי. נכון. אז התוכנית שלי קוראים מדברים אהבה. וואו. אז מה זה בשבילך אהבה? ככה, על ההתחלה, לא נעשה איזשהו... לא מה שיצא לי, תדעת, ככה, לפעמים אני עושה חימום, לפעמים אני ככה... ישר. ישר, אבל... כן, זה מה שככה הרגיש לי להתחיל. מדברים אהבה. האמת היא שזה נושא שאני מתעסקת איתו הרבה בזמן האחרון, כי תמיד חשבתי שאהבתי, אני יודעת לאהוב... יודעת לבטא אהבה, אבל היום בגילנו המופלג זה כבר מקבל גם עוד כמה רבדים ותהיות. בוא נדבר על התהיות. קודם כל, כשאתה אומר מדברים אהבה, זה ישר מרגיש בית וכנות. כי אהבה זה חייב להיות הדבר הכי אמיתי שיש. אז זה מרגיש כמו שיחה כנה בין חברים טובים. את יודעת דרך אגב מה ראשי תיבות של המילה אהבה? יש לי מלא, אבל יש לי אחד שאני הכי אוהב. אז תשתפתי. אני הולך בדרך הנכונה. אני הולך בדרך הנכונה. מה זה אומר לך? תראה, דרך אגב, לפני שאני אלך מה זה אומר לי, אני כבר יודע מה הסגנון התקשורת שלך, ו... הרבה פעמים שאני מדבר על אהבה, ומגיעים פה אנשים בסגנון תקשורת אחר, זה מדהים ההתייחסות שלהם למילה אהבה, או בכלל לכל הנושא הזה של רגש. ואני הכי, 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 הכי אני אוהב בתוכניות של אנשים עם סגנון תקשורת כמו שלך. יודעת למה? למה? למה זו השפה שלי. אנחנו מדברים באותה שפה. וזה מדהים היום שאת רואה את כל השפות האחרות של אנשים היום, כאילו אהבה, כלומר, שאני שומע את המילה אהבה ישר, אני לא משנה באיזה קול או באיזה, זה ישר עושה לי משהו, זה תדר, כאילו אני לומד הרבה אנשים שאומרים אהבה, כן, את יודעת, אני אוהב ככה, מרגישה את זה באותו רגע כבר בווייב, באנרגיות שלהם. אז אם דיברנו על דרך נכונה,
כן, אני חושב שבשבילי זה, אני לא דבר דווקא על זוגיות, אלא בכלל, אלא התשוקה הזאת לעשות את מה שאני אוהב. הנה, סתם הדוגמה הכי פשוטה, התחלתי קרם שלי היום ב-6 בבוקר. והנה, אתה רואה, בשעה כזאת אני עושה איתך תוכנית שהייתי יכול להגיד, מה עדיף לי בבוקר? אבל זה כל כך ממלא, גם אם תגיד לי, טוב, שמה, אני נשארת פה עכשיו עד 6 בבוקר, אנחנו עושים מרתון, אני אגיד לך, יאללה, סבבה, אין בעיה. אני באמת מתחברת לזה, כי אני חושבת ש... בטח ובטח אהבה זה לא עניין, זוגיות, או יכולה להיות זוגיות עם אהבה, יכולה להיות גם זוגיות נהדרת בלי אהבה. אלא זה באמת תדר, וזה באמת שפה, וזה בשבילי הולך ביחד עם חיים. כלומר, אהבה זאת אנרגיית חיים. את יודעת, אני הרבה פעמים נותן דוגמה של הבן שלי שאני נורא אוהב, שהוא... הסגנון תקשורת שלו הוא מנתח, ושאני הרבה פעמים מדבר איתו, ואני אומר לו, איך אתה מרגיש? מה שלומך? יודעת מה המשפט הראשון שעונה לי? אתה נחש? אוהב? לא. אומר לי, אבא, מה אתה רוצה? אוקיי, אוקיי. לא ציינת את הגיל. לא, אין קשר לגיל. איך אתה מרגיש? מה שלום? לא מדבר אליו, כאילו, תגיד מה אתה רוצה, כאילו, הרי אחרי זה אתה רוצה להגיד לי עוד משהו, הרי אתה לא... ו... בכלל, שהיום אני רואה אנשים שהם... לא, היום אני כבר רגיל לזה, אבל שלא הכרתי את הנושאים האלה, אז אני נורא מוזר, כל השפות האלה שאת פונה לבן אדם, והוא לא מבין אותך. זה קורה הרבה. אנחנו הרבה פעמים מדברים וחושבים שמבינים, אבל לא מבינים. אז היום הכיף שלי... אחד את השני. נכון. לא, בסדר גמור. אז היום הכיף שלי שאני באמת, ברגע אחד היום, כשאני מדבר עם האדם, אני כבר יודע מה השפה שלו. וזה כלי מדהים. וברגע שאני יודע מה השפה שלו, אני פשוט מדבר איתו בשפה שלו. זה מדהים שאתה יודע כל כך הרבה שפות. לא, אין הרבה, יש 4 שפות. אוקיי. כן, וזה מקצר את הדרך, ובכלל, כאילו, גם אני, היה לי המון, תדעת, אני הייתי רגיל שבאנם היה פונה אליי, שהיה רוצה ממני משהו, או שדרן, היה אומר לי קודם כל, נגיד בוקר טוב, מה שלומך, העלית את התוכנית, או זה, ושאנשים היו פונים אליי, העלית, הכנת, כאילו הייתי, רגע, אפשר להגיד שלום, בוקר טוב. עד שלמדתי את השפה שלהם, הבנתי שיש פה עסק עם שפה אחרת. והיום שאני פונה לאנשים כאלה, הם גם חברות, גם חברים, אנשי עבודה, ואני מזהה את השפה, שזאת השפה שלהם, אני כותב להם מייל הפוך. מה כבר נהפוך? אני כותב להם, תכינו לי את זה ואת זה ואת זה, ורק בסוף, מה שלומכם ואיך אתם מרגישים. וזה הכי נכון. יפה. זה גם חוסך הרבה אי-הבנות ופגיעות, כי פשוט אתה מבין באיזה שפה הם מדברים. נכון, ובהתחלה הייתי מתבאס ברמות, למה כאילו אני נורא אוהב את הסמולטוק הזה, כאילו להתעניין קודם כל, לחוות, להרגיש, ושתום אותו אנשים כאלה שפנים אליך כמו רובוט כזה. אז... היה לי נורא מוזר ככה להתחבר לזה. אבל היום, תענוג. איזה יופי. תדעת מה הסגנון התקשורת שלך? מה? את מקדמת. מקדמת? כן. אני אוהבת. ואנשים המקדמים זה אנשים של ה-high, ה-wow, ups and down כזה, הדרמות וה... ואחד הדברים שהכי מבהילים אותנו זה, או אנחנו לא מתחברים כל כך, ואקסלים וכל הדברים האלה, נכון? מה קורה לך שאני מדברת לך על אקסל? עושה לך משהו בבטן? כן, אבל אני חושבת שדווקא בגלל שזה היה באמת שפה זרה לי, אז
הייתה גם החלטה גם ללמוד קצת את זה ולקבל את זה. אקסל לפעמים זה משהו שמאוד עוזר. נכון. אולי אפילו יותר לאנשים כמונו מ... הוא עוזר לנו מהמקום הזה של לעשות סדר. ואת יודעת, אחד הדברים שמאפיינים את הסגנון תקשורת שלנו, יש הרבה דברים בראש. נכון. הרוב. הרוב. ואם אני רוצה להפחיד, אני מקדם, אז אני אומר לו שקבעתי איתו פגישה באיזשהו יום, והוא לא הגיע לפגישה, כלומר, אני יכול להגיד לך עליי שלקח לי הרבה שנים להתחיל לעבוד עם יומן. כל היה אצלי בראש. ו... אז תחכים עלינו במקום הזה שאם אני רוצה לקבוע פגישה עם מישהו, אני רוצה לעבוד על מישהו, אני אומר לו, קבעתי איתך פגישה, ואיפה אתה, ושאר הוא נבעל, כזה את יודעת. בכלל, אני חושבת שעניין הזמן זה משהו ש... אני חושבת שמי שהייתי קטנה ככה לא ככה היה ברור לי, יש זמן מסוים, ויש זמן אחר, זמן זה לא אותו דבר כל הזמן. תסבירי. ואז הייתי נורא מושמת במישהי שלא עומדת בזמנים, כי ככה זה התבטא בשפות האחרות, אבל לפעמים יש רגעים שאתה צריך פשוט לקחת אותם ולחוות אותם, או דברים משתנים, זמן הוא לפעמים מאוד קצר ולפעמים מאוד ארוך, אבל זה יכול להיות בדיוק אותה שנייה שמתקתקת בשעון. אז פעם הייתי יותר גרוע, היום טיפה יותר טובה בזה, אבל עדיין הזמן הוא בשבילי לא משהו מדויק. באמת? את יודעת שאני בחיים לא איחרתי? וואו. אני המון, וסליחה לכל אלה שאיחרתי להם. ולא רק שלא איחרתי, אני תמיד מגיע רבע שעה קודם, 20 דקות קודם, כשהם מזמינים אותי לחתונה בשבע, הייתי מגיע עם ההורים של הקלה, או לבוא בשבע, אני בא בשבע. ואני מעדיף תמיד להתייבש, כאילו, גם כשאני בא לפגישה לחכות רבע שעה, מאשר לאחר ולהגיע ככה בלחץ ו... אופי. לגמרי. איך זה לשמור את הקול שלך? את רגילה לזה? לא. מה את אמרת על הקול שלך? אני מנסה לא להיות מודעת יותר מדי לפרטים עליו, אלא פשוט ליהנות באמת מההזמנה, מהשיחה. לא, אבל ככה שאת מקשיבה לעצמך, נעים לך, מוזר לך. אנחנו מדברים על העניין הטכני או על הקול הפנימי? גם וגם. גם וגם. בגלל שאני חושב שיש קשר בין שניהם, לא? תראה, אנחנו בדרך כלל הרי לא שומעים את הקול שלנו, בטח לא בטח כמו מי ששומע אותנו מבחוץ, כי אנחנו בתוך קופסה. אז עכשיו עם האוזניות זה קצת יותר קרוב, ואולי זה אפילו כמו ששומעים אותי אחרים, אולי, לא בטוח. למה לא בטוח? כי אני אף פעם לא יודעת איך מישהו אחר שומע. אוקיי, אבל בוא נגיד שאת שומע את עצמך, זה יותר קרוב באמת למה שאחרים שומעים אותך. אז זה לא רע, אני חושבת. לא רע? לא, זה דווקא נעים. למה את לא אומרת טוב? למה את אומרת לא רע? יצא לי. יצא לך. באמת היא שאני באמת לא אוהבת שאנשים אומרים מה שלומך, לא רע. לא רע זה לדבר בשפת הלא חתול, שאת בטח מכירה. כן, not bad, not bad. כן. אז כן, אני בדרך כלל לא אומרת לא רע, אבל ככה על הקול שלי, עכשיו הוא נשמע לי מאוד נעים. יפה. אז בואי נחזור רגע ככה, התחלת לדבר על אהבה וככה. זה כיף להחמיא לעצמי. למה לא? את כמה את מוכנה באמת להחמיא לעצמך, או את מחמיאה לעצמך? לא מספיק. עוד פעם לא מספיק. כמו רבים מאיתנו. כן, לא, לא מחמיאה מספיק. איך את יכולה להגיד לא מחמיאה, בלי להשתמש, בלי להתחיל את המילה אם לא? עולה לך משהו? זה אפשר תמיד בדרך החיוב, רצוי שאחמיא לעצמי יותר. תגידי, את אוהבת את עצמך? אם אני אוהבת את עצמי? כן. בוא נשמע קצת מוזיקה. כל כך מהר? כן. אוקיי, אז
רצית להתחיל עם גבי שושן, נכון? כן, כן. מאוד עצוב. בכלל כל הנושא של להיעלם מבחירה. או ללכת לעולמך מבחירה. זאת שאלה. זאת שאלה אם זה... מה זה הדבר הזה? אבל במקרה שלו שקצת מה שאנחנו יודעים מעט זה שהוא באמת היה מאוד עצוב. אז צדי גבי שושן זה מתחבר מאוד לילדות, לשירים שתמיד עושים קצת שמח, יש כמה שירים שפחות, אבל זה שיר שאני מאוד מאוד אוהבת, אז לזכרו. תגידי, זה לא קצת... אני כבר, אני שמתי הרבה שירים לזכרו, ואני איתך בקטע הזה, אבל לא נהיה קצת כזה מין, כמו שמישהו אמר, הנה, יתחילו להקשיב לו עכשיו אחרי שהוא... יכול להיות, ולמה לא? זה גם יכול להיות טוב. הרבה אומנים בתחומים שונים עשו את פריצתם הגדולה אחרי לכתם. אז אני לא מתעסקת בזה. במה אחרים או מה יגידו. אני יודעת שכשדיברנו ואמרת לי תחשבי על מוזיקה, אז אולי בימים אחרים לא הייתי באמת חושבת על שיר שלו, אבל כן נגע לליבי, והשיר הזה הוא גם מדבר על, על אהבה שלי, על אהבות פשוטות, על השתוללות והשתתות. כן, השתתה לפעמים. בטח. בטח. טוב, אנחנו הולכים להשתתות בשיר, ואנחנו... איך קוראים לשיר? ככה, תוציא אותנו למוזיקה, להשתתות. להשתתות לפעמים? להשתתות לפעמים, כן. גבי שושן.
משוגעים. עוד דבר אחד נותר, רק אם תגידי כן, בואי נשתתף ונתחתן. כי לא חשוב לאן נלך ולא חשוב מה נעשה, העיקר שנעשה זאת רק ביחד זו עם זה. לא חשוב לאן נלך ולא חשוב מה נעשה, רק שנהיה חזרנו לשידור, אני לא יודע למי מקשיב, אבל הכי חשוב שאיבא שלך מקשיבה לנו, זה הכי חשוב. היי, אמא. את רוצה למסור על זה דרישת שלום? כן, דרישת שלום, דרישת חלום. דרישת חלום. אמא, לדרישת חלום, זה לילה. לא, דרישת שלום חמה, אנחנו מדברות כמעט יום יום. כן? תגידי, ולמה הבנות שלך לא מקשיבות? אחד, כי לא אמרתי להם. ושתיים, כי הם עסוקות בחייהן. וטוב שכך. אם הבנות שלך עכשיו, הייתי שואלת אותם, מילות נועה, מה הן היו אומרות? יו, אני לא יודעת מה שהן היו אומרות. מה שהן היו אומרות. אמא. מה עולה לך? לא עולה לך. הרבה דברים. אתה יודע, אמא לשלוש בנות, יש לי שלוש בנות, שהיום הן כבר בוגרות, כבר הופכות להיות שלוש חברות, שלוש נשים, את, וזו חוויה מדהימה כאמא. אז הן בטח היו אומרות הרבה דברים. גם מתלוננות, כמו שצריך להתלונן על אמא, ותמיד יש את זה, וזה רק אומר שעשיתי את עבודתי, וגם הרבה קרבה וחברות, והתפתחות וצמיחה. הם לימדו אותי להיות אמא. אני דווקא יכול להגיד לך שאני, לא יודע אם טעות או לא טעות, אבל חזרתי על מה שהיה לי עם האמא שלי, שאני אני חושב שהייתה לי אמא, הייתה לי חברה. והייתה חסרה לי אבא. והיום עם הילדים שלי, זה אותו דבר. חבר. אני חושבת שאני תלוי בגילאים. אני חושבת שאני שילוב. בהחלט ברגעים מסוימים. אמא כמורת דרך, כמורה, כהורה, כמציב גבולות. אבל גם עם הקשבה וחברות, וגם להגיד טעיתי, ולהקשיב בעיקר. יודעת להקשיב? כן, אני אוהבת להקשיב. זה כיף, אה? מאוד. אחי. גם כיף קצת להגיב ולהגיד, אבל כן, להקשיב זה חוויה. אם אני אשאל אותך עכשיו, איזה צבע את כרגע, בלי לחשוב יותר מדי, מה היית אומרת לי? אדום. מה זה בשבילך אדום? אדום זה רומנטי. אז למה באתי עם שחור? גדל. כי שחור זה מרזה. מרזה. אוקיי. תגידי רגע, התחשיט הזה שיש לך על העיגול הזה, מה הוא אומר בשבילך? קודם כל, הוא סתם נחמד ויפה, והוא משהו. אני לא משייכת הרבה חשיבות לחפצים. לא לחפצים, לא למותגים. כלומר, זה לא
אבל משהו בו קסם לי. גם הפשטות שלו והחוסר סימטריות, אבל הוא עדיין עגול. וגם כתוב שם על אהבה משהו. מה כתוב? By the way. מה כתוב? לא זוכרת. יש שם love. אה, אוקיי. love. הקטנה שלי תמיד, לא משנה מה אומרת. I love you. אני, זה נורא, דעתי אפשר להתעלם מזה. באמת? אולי כי זה על השחור. לא, בגלל ש... העגול, העיגול, הוא נורא גדול. והעיגול הזה גם, אתה יודעת, בשבילי הוא ככה, המחזוריות, האינסופיות ככה, המעגל, שלא משהו עם פינות כזה מרובע. זה משקף גם משהו עלייך? כן, מאוד. מאוד. מה? הלא, בעיקר הלא מרובה ופינות. מאוד, כן. ואיך את מסתדרת עם אנשים מרובעים? כלומר, את יודעת, אני לא אומרת למקום של יחצנות, או יש יחצנות או יומרנות, אלא באמת, כלומר... תראה, למדתי עם השנים, אתה יודע, לפעמים אנחנו... זה נכון שזה טוב להזין לאינטואיציות או להרגשות בטן, ובדרך כלל הם הרגשה הראשונית יש בה... הרבה אמת. אבל עם השנים אתה לומד גם שלפעמים ההרגשה הזאת היא רק טריגר. לשים לב שמשהו אצלך צריך קצת טיונינג. אז לפעמים עם אנשים מרובעים, אם התחלנו משם, או שפחות עגולים בפינות, גורמים לך לאיזשהו אנטי, או לסגור את ה... נעימות הטבעית שלך, אז למדתי לפעמים רגע להקשיב לזה, לשים לב לזה, ועוד פעם להקשיב. או כמו שאתה אומר לך, לדבר בשפה שלהם, ואז זה לא כזה נורא. אהבתי את מה שאמרת, הפינות העגולות. כן. פינה עגולה. כן, אתה יודע, אפשר היום לעשות פינות עגולות. במקרה, את יודעת אולי מה המספר הנומרולוגי שלך במקרה? יש לך מושג? לא. לא? לא. אתה רוצה שננסה לבדוק? אני אגיד לך בהפסקה. אוקיי. שלי למשל זה 8. 8 זה... 8 זה אינסוף. זה אינסוף, כן. ו... מה זה אומר? זה אומר שאת יודעת, כאילו הכל פתוח. כאילו המקום הזה של... זה כמו התוכנית הזאת, כאילו ש... גם לפני ההתחלה, טוב, אז על מה אנחנו הולכים לדבר, על מה אנחנו הולכים לדבר. ובעיניי זה נורא משעמם אותי, כאילו לבוא עם דף כזה, עם שאלות, וטוב, נו, אז אני אשאל אותך, אבל תעני לי, ואחרי שתעני לי, אני אשאל אותך, אבל תעני לי. לא, זה נכון. אגב, יש תוכניות שזה מתאים להם, הפורמט הזה, אני מאמינה, כי אם אתה רוצה להעביר איזשהו מידע, ויש לך זמן מוגבל, אז אתה... חשוב שתהיה קצת מאורגן, אבל בהחלט בשעה הזאת וברדיו האינטימי והנחמד הזה והאישיות שפה יושבת מולי הזה, בהחלט זה נחמד גם להיות במקום הלא ידוע, אי ודאות. אבל אפשר גם, תראה, למה נתת לתוכנית שלך שם? מה זה מדברים? איך אמרת, באהבה או באהבה? מדברים אהבה. מדברים אהבה. נתת לזה שם. נכון, אבל השם הוא נורא גדול. נכון. הוא לא סוגר, כלומר, זה לא לדבר על בננות, ואז אוקיי, בננות, אלא זה משהו שהוא, את יכולה לקחת לו... אינסופי. אינסופי, כן. מתחבר לי עם השמונה. אתה יודע, הייתה לי שיחה, עבדתי כמעט שנה צמוד לבמאי ש... ביים את הסרט בבא ג'ון, שזה אגב הסרט שזכה השנה בפרס אופיר. אז הייתה לי איתו שיחה מתוך המקום שהוא עכשיו באמת עובד על הסרט הבא שלו. ודיברנו על נושאים והכל. אז למה אני מציינת את זה? כי יש נושאים אין סוף. ואם אתה רוצה למצוא משהו שהוא מעניין, אז אם אתה... רק חושב על האינסוף, אז יכול להיות שאף פעם לא תמצא, כי תמיד יש עוד דבר. אבל אפשר לנסות
ללכת לאיזשהו מקום, אני קוראת לזה איזשהו מעיין מסוים, שבו יש אינסוף סיפורים, אבל הוא עדיין מעיין מסוים. אז גם מדברים אהבה זה איזשהו מעיין, כי זה כן שם אותנו באיזשהו, אתה יודע. בעיניי... באיזשהו מקום אפילו. בעיניי זה קודם כל תדר. תדר. גם מעיין. נכון, מעיין ש... הוא יכול לזרום עם עוצמה. הוא יכול להיות ככה שקט. יכול להיות הרבה מים, יכול להיות מעט מים. וכל היופי פה ש... כאילו... הזרימה. לא רק הזרימה, אלא אנחנו כאילו... אני מרגיש שאנחנו יושבים פה על השיבר. אנחנו יכולים להחליט, אוקיי, עכשיו אנחנו מטפטפים. עכשיו אנחנו מרביצים שפריץ. עכשיו ככה... זרימה איטית. או סוערת. או סוערת, כן, ו... יש לנו אפשרות לשחק עם זה. זה דימוי מקסים. תשמעי, הקול שלך, אני יכול עכשיו רק לעצום את העיניים ולתת לך לדבר ולהקשיב לך. אז אתה רוצה שאני אספר לך סיפור לפני השינה? כן. אני לא רוצה להירדם, אבל... Tell me more. Tell me more. בא לך לשאול אותי משהו? אני יכולה לחשוב על הרבה נושאים, אבל מדברים אהבה. כן, מתי הרגשת אהבה? וואו. בזמן האחרון. יש לי בעיה, אני צוחק במרכאות. אני מתאהב נורא מהר. איזה כיף לך. ו... אני יכול כל יום להתאהב, ממש, אני מתאהב ברגע, נורא מהר, ונורא מצליק, הרבה פעמים אני אומר לבת שלי, וואלה, אני מוכן, אתה יודע הבחורה הזאתי, אני מוכן מחר להתחתן איתו. והבת שלי ישר בא אליי, אבא, תרגיע. ואני לא יודע, אני נורא נהנה מזה, כלומר, המקום הזה של לא לתת לראש הזה להתעסק עם מחשבות של... אני בכלל חושב שאני היום מרגיש שאני, את יודעת, העולם נהיה נורא מהיר. והיום יש את השני קבוצות, יש את האלה שרצים וכוסים וככה, הכל מאוד מאוד מהיר. ויש כאלה שכל מיני מפוססים את הרכבת. ואני חושב שזה, העולם הולך להיות כזה שמי שיהיה בתדר הזה של, ה, של ההזדמנויות, ראית סרט אבטאר? כן. את זוכרת, יש את הקטע הזה שכל הדברים האלה ממש כאילו הפטריות או כאילו מגיעים אלייך. אז אני אומר, זה כמו הזדמנויות. את רואה, יש לך את ההזדמנויות. מהעץ הזה, נכון? נכון. עכשיו, יש לך את ההזדמנויות ואת יכולה, את רואה אותם ואת יכולה פשוט לקחת. ואני יכולה ללכת בכנות, כמו שאני ראיתי אותך. אמרתי, וואלה, הנה, יש פה הזדמנות ו... ואני נורא ער להזדמנויות האלה. מצד שני, אני רואה המון אנשים היום שישנים, כאילו, ועד שהם מתעוררים, או שמישהו כזאת שאני מזמין אותה, נגיד, איתך בתוכנית שלי, ואחרי חודשיים אמרתי, טוב, אני מוכנה עכשיו לבוא. אני אומר לה, עכשיו, לא מתאים. עושה. לא, בכלל לא, זה... זה הכאן ועכשיו. כן. זה הכאן ועכשיו, ואם... אם מישהו לא מתחבל לתדר שלי של אחרי חודשיים, זה כבר לא... אני במקום אחר. אני יכולה להתחבר למה שאתה אומר יותר לחלק הראשון. כן, זה נכון שלפעמים זה כבר לא... זה כבר לא שם, אבל באמת לעניין של להיות ער. זה נורא כיף שאתה נמצא בתדר הזה. כי באמת יש כל כך הרבה סביבנו שאנחנו לא רואים. ובדרך כלל זה הדברים האלה, באמת הרגעים הקסומים האלה, או הדברים הקטנים דווקא יותר מהגדולים. הגדולים בגלל שהם גדולים, די רואים אותם. אני הרבה יותר נהנה מהדברים הקטנים האלה. זה נפלא. כאילו, זה בשבילי החגיגה האמיתית, כאילו... הדברים הקטנים, כאילו הדברים הגדולים, אוקיי, אבל הדברים הקטנים בעיניי, וזה בעצם בעיניי
את יכולה ליהנות מהדברים הקטנים האלה, רק שאת באמת חיה ברגע. ברגע הזה. אחר כך אחרת זה כבר... זה לא עובד. אתה יודע, הרבה פעמים מנסים להסביר מה זה כל העניין של לחיות את הרגע, פה ועכשיו, תהיה נוכח. ספרים נכתבו על זה, סדנאות נעשו על זה. כולם מנסים לתפוס את הרגע, אבל זה בדיוק הטעות. כי אי אפשר לתפוס את זה ממש. אפשר לנסות לחשוב על זה, אבל הדבר הזה הוא פשוט זה. נכון. אתה רק צריך להיות יותר פתוח. אתה לא יכול לעשות שזה יקרה. רק להיות פתוח. להיות פתוח, לא להיות ב... לוותר על השליטה, לוותר על ה... לאחוז במקום הזה של הקונטרול הזה, שאנשים פה כל הזמן בפול קונטרול כזה כל הזמן, ו... ועיניים לפספס. כן, יש בזה בהחלט פספוס, אבל אתה יודע, קודם כל אני חושבת שאי אפשר להיות כל הזמן בתדר של העירות, כי צריך גם לפעמים לישון קצת. יש לילה. יש לילה. אז, והקונטרול הזה והשליטה, לפעמים זה גם מגן. כלומר, יש אנשים ש... לא אנשים, לפעמים גם אנחנו צריכים את זה, לפעמים אנחנו צריכים את תחושת השליטה לפחות כדי לחשוב שאנחנו בשליטה. אז... את יודעת, אני לפעמים אומר לעצמי שכמה שאני חופשי יותר או פתוח יותר, אני כאילו גם בשליטה יותר. כלומר, מעל שנקרא הפוך על הפוך, כלומר, כמה שאני מאפשר יותר ואני פתוח יותר, עדיין יש לי את ה... מקומות שאני יכול להגיד סטופ פה או סטופ שם, לעומת באדם שכל מה נוסע על הברקס, אלא אני נוסע, נותן גז, בית את ברקס, אני יכול בשנייה את ברקס, ולעצור, ואני יוצר בול, לעומת כל אלה שבעצם גז ברקס, גז ברקס, ו... ולא מתקדמים הרבה. או גם לא מתקדמים, גם מקלקלים את האוטו, וגם זה כל מה, תדעת ככה, התחושה הזאת של להתעקע ולסוע, להתעקע ולסוע, להתעקע ולסוע. ו... זה מעניין מה שאתה אומר, אני כאילו דווקא מדמה את זה למשהו אחר, שזה יותר כמו בכלל שתי דרכים שונות, ומן הסתם בשתי דרכים שונות יש נוף אחר. אז גם התדרים של השליטה כביכול, ושל היותר טכני, ושל הפחות... זורם או חווה את הרגע, זו דרך. וגם בה יש נופים מסוימים. והדרך השנייה היא אחרת. היא באמת, זה לא רק כלי רכב אחר, זה גם תוואי דרך אחר. אז שם גם יש דברים, אתה יודע, לפעמים שאנשים כמונו, עם תדרים כאלה, גם לפעמים חווים ודיות עמוקים. עמוקות? ודיות עמוקות? או תאומות, בדיוק כמו הפסגות מרהיבים. אז לא כל אחד בנוי, היום אני יותר, לא כל אחד בנוי לתוואי דרך לא צפוי כל כך ומרובה במהמורות. נכון, אבל בשבילי זה הכיף של החיים שלי להיות ב... ברור. על הפסגה או למטה או בכל המקומות... רק צריך לא לשהות יותר מדי, לא שם ולא שם. אתה יודע, אני תלמידה שנים רבות במה שנקרא בלשון העם, לימודי ימימה. היום, לאחר לכתה, קוראים לזה יותר חשיבה הכרתית, כי אפשר יותר לימודי ימימה, כי איננה. אז, ושם באמת ימימה אומרת לא לשהות, לא ב... פסגות ולא בתאומות, הבינוניים זה המקום הטוב ביותר. וכשאתה קצת יורד לעומק של הבינוניים, בינוני זה דבר בינוני, כן? בלשון אומרים בינוני. זה לא רע, זה לא רע, זה לפעמים ככה קצת התנחת מה... אי אפשר לא להיות לפעמים בהיי ולפעמים בלא, אבל אפשר לא לשהות שם יותר מדי, כי גם ההיי הוא... שקרי כמו הלא. אני לא יודע אם הוא שקרי, אבל זה מעייף. לפעמים בדיוק.
נכון. אז בוא ניסה קצת בבינוני. בבינוני? כי, אבל אני ביקשתי שנקשיב לשיר נפלא, שנקרא, לדעתי הוא שיר אהבה מדהים, שנקרא In a Matter of Speaking, בתרגום, בלשון הדיבור, לא. אני בטוח שאני אצלח את התורה משלי. In a Matter of Speaking. של זמרת צרפתייה, היא שרה באנגלית אמנם, אני מקווה שאני אגיד את שמה נכון, אז תעזור לי. נובל? כן. נובל ווג. נכון. אני מקווה שביטיתי את זה נכון, ואם לא סליחה, אבל תשמעו איזה קול סקסי ומדהים. יותר משלך או פחות משלך? וואו, הרבה יותר. בוא נראה. אני חושב שגם הקול שלך... אתה רוצה שאני אשיר לך? אתה לא רוצה. לא, אבל אני חושב שיש לך קול
מאוד מאוד מרגיע ונעים. וזה קול שנורא נורא כיף להקשיב לך. תודה על המחמאה. כן, בכיף. אולי אני אעשה את זה יותר נמוך. תודה על המחמאה. טוב, אז על מה אנחנו מדברים עכשיו? אני רוצה לתת לך פיקוד. להביא את הפיקוד. רוצה? לא מושכות. את מקדמת, אז... אנחנו שני מקדמים, אז בתור מקדם ג'טלמן, בתור אחד שנורא אוהב בתוכנית שלי, לתת גם לצד השני, כלומר לא להיות המוביל, אלא באמת, הכל פתוח, אז נעביר לך את ההגה. איזה כיף, חכה, תן לי לראות שהמושב נוח. נוח, ריפאתי לך אותו, שמתי לך שטיח אדום, הכל... כל עד הסוף. אז על מה נדבר? וואו, יש כל כך הרבה על מה לדבר. אבל ככה, כשאנחנו כבר בשיחות שלנו, אז אני חושבת שהזכרתי את זה לך בשיחה הקודמת לתוכנית, שכשהזמנת אותי, אז ככה נזכרתי פעם שבילדות שלי הכנתי תוכניות רדיו. היה לי בן דוד שגר בהולנד, אז לא היה אינטרנט. אני נשמעת ממש כמו בימינו. לא, אני זוכרת שאת המחשב הראשון עם האינטרנט בבית, אבל כן, נחזור לענייננו. אז לא היה אינטרנט, אז לא... ורדיו היה תחנות ספורות מסוימות, וגם לא היינו יכולים לדבר בטלפון, סתם מי מדבר בטלפון. אז הייתי יושבת בבית, ועם קלטות ודיסק, ולא דיסקים, חס וחלילים, טייפים, צלילים כאלה. צלילים. ושניים, ומקליטה, ומכינה תוכנית רדיו עם שירים וסיפורים לבן דוד שלי. ואז הייתי שולחת את הקסטה. אז איזה כיף שאתה נותן לי ככה לדבר. אני ככה טיפה עכשיו חוזרת למקום הזה, ואני עושה לי תוכנית קטנה בתוך תוכנית גדולה. כן, אני דווקא זוכר את השלילים האלה, דווקא את הדברים האלה שפתאום שליל כזה נופל על הרצפה. ועם היפרון היינו. ועם היפרון ככה לסובב, ופתאום זה מתקפל לך. אבל תחשוב, היה חיבור בין הרוח לחומר. כי היום קצת נורת הבנות שלי, אין יותר, הכל שומעים בלחיצה, הכל... אין את הטיפה רגע להתאמץ בשביל זה או לגעת בזה. הרי המוזיקה, אתה לא ממש יכול לגעת בה. אז הסליל הזה שפתאום היה לה רצפה והיית צריך לראות, כי זה שיר שאתה כל כך אוהב, ועד שהקלטת אותו, וזה אתה לא רוצה, ואז זה מתכמש קצת, ואז אתה שומע את השיר עם כל הכימותים. היה בזה גם חן במבט לאחור. או תקליט שמקבל פתאום שריטה בשיר הכי יפה שאתה אוהב אותו, פתאום ככה... כן. כן, בשבילי התקופה נורא היה משהו רומנטי מאוד בשבילי. אני זוכר שהייתי ככה יושב עם החברה שלי בחדר ושם ככה תקליט כאילו. ומוציא אותו כזה מהקאבר יפה. מוציא אותו מעטיפה ושם וככה מוריד את המחט בעדינות ו... כאילו זה נורא מוסיף לרומנטיקה. וגם היה לך, ככה, אם היית יודע לשים את זה לא מעטך, היה בדיוק על הפס שאתה רוצה, זה בכלל היה מראה מאוד בקיאות ורושם. דיוק. עד כמה מדויקת עם עצמך היום? אני רחוקה מלהיות מדויקת. זאת העבודה. זאת העבודה התמידית, לדייק. אבל מה זה רחוקה? למה את אומרת רחוקה? כי זה מסע. רגע, סליחה, אני נוהגת או אתה? אני ראיתי שהיא באת שליטה, אז נפתח את ההגל, שלא ניפול מהתהום. איך קורה פה פתאום? רגע, שלום לך, אני מארחת היום את רועי. אני נהנה להתארח אצלך. כן, אז מה שאלת על דיוק? אבל בוא, כן, דיוק זאת עבודה. ותמיד אתה חשוב שתרגיש קצת רחוק, כי אז אתה צריך לעבוד. אם תרגיש שאתה שם, אולי זאת תהיה הסטייה הכי גדולה.
אבל תראה, העבודה הרי אף פעם לא נגמרת. נכון. אבל הכיף הוא ש... יש גלימסים, ככה, יש רגעים של... אבל הכיף הוא כן להרגיש מדויק. תראה מה, נגיד, כמו שעכשיו אני יכול להרגיש שמאוד מדויק לי, שהזמנתי אותך, לעומת, נגיד, שעכשיו הייתי יושב פה עם מישהו והייתי אומר לעצמי, מאיפה הבן אדם הזה הגיע אליי עכשיו לתוכנית? מה קרה פה? אז אני מעדיף להיות במקום הזה של, וואלה, עובד לי, כאילו, אני מביא בן אדם שהכי מתאים לי עכשיו לדבר איתו, ו... הכי כיף, לא? כן. כן, זה הרגעים האלה של הסינכרון. נכון. הסינכרון הפנימי עם החיצוני, זה בהחלט נעים. אני לא יודע למה ככה, אני זרוק משהו שאסור לי להגיד, כן, אבל בא לי להגיד. אני חושב שאת הרבה יותר מדויקת ממה שאת חושבת שאת מדויקת. זה, כן, זה יכול להיות מעניין מה שאתה אומר, כי גם נושא, זה מביא אותי על נושא הפער. כלומר, הדיוק והפער. אז הפער הרבה פעמים הוא באמת בין מה שאתה חושב על עצמך, או מאמין על עצמך, או מספר לעצמך, לבין מה שאתה כנראה אתה. וגם שם זאת העבודה. אני מספר לעצמך הרבה סיפורים. כן, או... אין שם רגע מנוחה. ומאמינה לכולם? זאת הבעיה. לא, לא לכולם, אבל כן. אולי כדאי לא להאמין לסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו על עצמנו, אלא פשוט להיות הסיפור. כן, אני מרגיש שם באמת, תדעת, שאמרת לך שנהיה לי טוב, שפסקתי לחשוב, אני באמת משתדל היום כמה ש... באמת כמה שפחות לחשוב. למה... כל פעם שאני חושב, אני רואה עד כמה זה לא נכון, בגלל שבעצם אני חושב על מה שאני רוצה לחשוב, ומאמין למה שאני רוצה להאמין, אבל זה בכלל לא האמת הרבה פעמים, ואז... אז באמת נוצר פה פער, או נוצר פה ציפיות, או כל מיני דברים כאלה. כן, זה... זה מאוד ברור מה שאתה אומר, אבל גם שם אני ככה אוהבת תמיד לסייג. בכלל כל נושא המחשבות וכוח החשיבה, אם פעם זה היה נשמע ככה מיסטי, היום יותר ויותר מרגישים את הדבר המוחשי, ויותר אנשים שותפים לכוח המחשבה. אבל גם שם, אתה יודע, כשאתה אומר זאת האמת, בוא נדבר עליי, מה זאת אמת? אין דבר כזה. אין דבר כזה, יפה. אז אם אתה חושב מחשבות והן הופכות להיות האמת שלך, אז יכול להיות שזה האמת ויכול להיות שלא, אבל כל רגע והאמת שלו. באיזה רגע את עכשיו? אני עכשיו ברגע הזה מאוד נהנית. אז אני עכשיו ככה בא לי להקדיש לך שיר. וואו. הפתעה, חשבתי שאני אחראית על ה... אופה, אתה רואה, זה מה שקורה בשידור חי. מה את אחראית? אני חשבתי שאני אחראית על המוזיקה היום. מה לך להפסיק לך שאולו? נו. אני רוצה קצת שליטה. וואלה, תראה, עכשיו יש לך... איזה שוט ביד. 50% שליטה בינתיים עד עכשיו היה לך, אם לא יותר אפילו. אז אני רוצה להקדיש לך איזה שיר שאני בזמן האחרון. מאוד נהנה להקשיב לו, ולא, נעשה איזה התנחתה קטנה, ואחרי זה ברצון הרב, אם תרצי לקבל שליטה, אז תקבל או לקחת. רגע.
טוב, אז אנחנו חזרנו לכאן ועכשיו. אני לא יודע איפה היינו קודם, אבל חזרנו לכאן ועכשיו. ואני קיבלתי לספר מדליק שנקרא חוכמת האהבה. ועכשיו ככה, פעם ראשונה בשידור, אני מציע לך לחשוב על איזה שאלה, ונפתח את הספר, ואם בא לך לשתף, תשתפי, אם לא בא לך לשתף, אל תשתפי, וסתם נראה אם זה מתאים לך. זה מהספרים האלה שפותחים, שואלים שאלה ופותחים, נכון. איכן שזה נפתח? נכון, כן. איזה כיף, אני אוהבת הפתעות כאלה. נו יאללה. אז בא לך לחשוב על שאלה ככה ולשתף? להגיד את השאלה בכל רם? כן, אם בא לך. כן, למה לא? אנחנו בעניין של מדברים אהבה, זו אמת, אהבה זאת אמת. אז כן, עולה לי שאלה פתאום. אהבה עצמית, מה היא? אהבה עצמית, מה היא? אוקיי, אתה לפתוח את הספר? הנה, אני נוגעת בספר, ובאופן מאוד מאוד רוחני אני פותחת אותו. אומייגוד, יצא פרק שקוראים לו התמכרות. התמכרות. טוב, אנחנו לא נתחיל לקרוא מה שכתוב פה כרגע, אבל דנו סתם, בוא נלך רק על המילה, מה אסוציאציה, למה זה לוקח אותך המילה התמכרות? וואו, זה אולי העבודה האמיתית, כי כולנו מכורים. למשהו. יש קשיר כזה, לא? שאנחנו מכורים? כולנו מכורים למשהו. אתה יודע,
שאומרים מכורים, אז אולי הסוציאציות הראשונות הן... שליליות. שליליות, או באמת של דברים מזיקים נמדדים, נקרא להם, שאפשר למדוד אותם. אבל התמכרויות יכולות להיות גם במסווה של דברים טובים, והם התמכרות, והם מחרסמים אט אט את ה... את החופש האמיתי ואת הלהיות מי שאנחנו. אנחנו מכורים להתמכרויות שלנו. אז זה מתנגש לך עם ה... להיות אני? לא, אולי זה מתחבר לי עם השאלה שלי באמת של אהבה עצמית מהי. כי האם לאהוב את עצמך זה גם להיות נטול התמכרויות? למה זה צריך להתנגש אחד עם השני? לא, אני דווקא אמרתי לא התנגש, אלא התחבר. אוקיי. אז מה זה באמת בשבילך אהבה עצמית? אני נשארת רגע עם באמת מה שפתחנו, התמכרויות, אוקיי. כי זה ככה מתקשר לי איכשהו. כי אולי לאהוב את עצמך זה קודם כל להכיר את עצמך. וכדי להכיר את עצמך, אז אתה באמת צריך להתנקות. כל מיני דברים, וגם התמכרויות, שזה יכול להיות גם אפילו מחשבות מציקות, ההתמכרות ככה, למה שזה עושה לנו, כל מיני דברים שהם גם בעולם הפנימי שלנו. התמכרויות זה לאו דווקא בא מהעולם החיצוני. אז כדי להכיר את עצמך, אתה צריך להכיר בהתמכרויות שלך, ואז אולי להיפרד מהם. עכשיו את אמרת, אני צריכה להכיר ואז להתאהב, נכון? נכון. למה לא להתאהב אחר כך להכיר? לא, להתאהב, אתה אולי יכול להתאהב. לא, סתם מעניין אותי למה בחרת, כאילו, כאילו, זה נשמע כמו איזו התנאיה כזאת, אוקיי, אז אני אכיר, והרגע שאני אכיר, אני אתאהב. לא. לא? לא. אז מה התכוונת? קודם כל להכיר זה גם להכיר הכירות, how do you do, וגם להכיר בדבר. אוקיי. כן, הכרה. אוקיי. אז למה אנחנו מעלים את זה? דיברת התמכרויות, אז הגענו ל... לא, כי אמרת איך, אמרתי להכיר כן. ואחר כך להתאהב. נכון, נכון. לא, אז יותר מהלשון של גם להכיר ברגע הזה שאתה מרשה לעצמך להתאהב. אז במילה, אם עכשיו היית מילה אחת, מילות נועה, מה היית אומרת לי? במילה אחת, בלי לחשוב יותר מדי. מה הכי עולה לך? אנחנו פה ב... במה? איך יש את התוכנית הזאת? זה לא... טיפול נפשי? זאת שיחת נפש? איך זה היה שיחת נפש? לא, בכלל לא. את יודעת, לפעמים... מי זאת נועה? מי זאת נועה בשבילך עכשיו? כלומר, אני חושב שאת יודעת, אחד הדברים שאני אוהב בדברים האלה גם לעצמי הרבה פעמים, זה ש... זה הכי אמיתי. כלומר, ברגע שאנחנו מתחילים לחשוב, אוקיי, אז כבר אנחנו עונים ממקום אחר. מה זה שהרבה פעמים ככה, מה שיוצא לך באותו רגע, זה הכי אמיתי, כאילו, זה בלי המקום הזה רגע, טוב, אז מי זה, אני אתחיל לחשוב, ואת בוחרת לך גם משהו שבא לך באותו רגע, להגיד, או בשביל שיהיה לך סבבה, או בשביל מי שמקשיב, ינעם לו. כן, איבדנו את הרגע הזה, אבל כבר המחשבות כבר עובדות בעצמן. בוא נגיד ש... נגיד שעכשיו היית אומרת את מה שאת אומרת, ואנשים מקשיבים, כמה זה משנה לך או לא משנה לך לגבי מה שאת אומרת? זה גם כן משתנה. יש רגעים שזה יותר משנה ויותר, ופחות משנה. לא, אבל עכשיו, עכשיו אנחנו נמצאים
מצב של מדברים בינינו ועם אנשים שאולי מאזינים לנו או שיאזינו, וכן, זה נמצא שם. כן, זה משנה לך? לא כל כך משנה מה יחשבו, אלא יותר אני במודעות הזאת. באיזו מודעות? של שיתוף. לא, אבל אוקיי, מודעות של שיתוף, אבל זה משנה לך מה חושבים? מי שמאזן? זה שם קצת, כן. בוא נדבר כנות. זה שם. לא משנה מבחינה מה יחשבו עליי, אבל כן, זה שם שיש. שיש מה? יש עוד אנשים ששומעים. ולמה? לא באיזה הערכה 2 או 4 או 10, אלא פשוט זה. אוקיי. אלה שיר באחד שמו עכשיו? זה שיר שמתקשר קצת, אתה יודע, למקום שאמרת לי, קחי קונטרול, אז חשבתי, ולא נתת לי אותו ממש, אז חשבתי, כי אתה קונטרול פריק. לא לקחת. בוא נריב על זה. רציתי ככה להגיד לך שבאמת אני ככה חושבת ש... התקופה הזאת של חיי זה איזושהי תקופה של הסתכלות. יש כבר קצת פרספקטיבה על מה שהיה, ויש ככה עוד אופק כזה שנראה לו קיים ומרתק, ובטח יקרו שם כל מיני דברים מעניינים. אז זה מין תקופה של רפלקשן, של התבוננות. מחזיר אותי שוב לימים, משום שבאמת אחד הכלים הנפלאים שניתנו לנו כבני אדם עם תודעה, זה היכולת להיות, לחיות, לעשות, יותר שליטה, פחות שליטה, יותר אשליה. אבל יש לנו גם עוד איזה יכולת להתבונן על עצמנו. זה אולי אחד הדברים היותר מבדילים בינינו לבין יצורים אחרים. אז ההתבוננות היא דבר שאני בדו-שיח איתו שנים רבות, רבות, רבות. פעם לא ידעתי לבטא את זה כל כך, אבל זה שם, וזה מקום מאוד מעניין להתבונן על עצמך. אז השיר שבחרתי הוא Reflection on my life, אם אני לא טועה, תגיד לי אם אני אומרת את השיר נכון. כן. אז אולי נמשיך לדבר על זה אחר כך. Changing of sunlight to moonlight, reflections of my life. Oh, how they fill my eyes. The greetings of people in trouble. Oh, my crying.
טוב, חזרנו ונמצאת פה, מי נמצאת פה? נועה, אלה, נועה. מה יותר נועה, אלה, נועה. גם וגם. הצליח לך, את יודעת? אני יותר נועה. נועה, אבל את אלה, בפני עצמך. וואו. כן, כיף לפרגן לך. את יודעת, הנה, אני עכשיו בשידור חי, מקווה שיש איזה מיליון מאזינים ו... את יודעת, דיברנו על התמכרויות, יש לי התמכרות אחת שאני מוותר עליה. את יודעת מה היא? לספר. לפרגן. אני חושב שזה היום בשבילי הכי כיף לפרגן ולומר את מה שבא לי לומר. בלי לחשוב. אני בעד ההתמכרות הזאת מאוד. ולא הייתי במקום הזה פעם. הייתי חושב 100 פעמים אם להגיד או לא להגיד. אם זה נכון או לא נכון. לא, זה בכלל לא עניין שנכון. אלא הייתי חושב ישר מה הצד השני יגיד, מה הוא יחשוב, איך הוא יענה לי. והיום זה לא מעניין אותי. אני לא מתעסק בזה בכלל. כלומר, בא לי להגיד, אני פשוט אומר, כאילו, מה שיקרה יקרה, אבל... זה אפילו לא בשליטה, את יודעת מה? כאילו, אני מרגיש כמו צינור, כאילו, אפילו לפעמים, כאילו, לא יודע מאיפה זה בא. כאילו, יכול להיות שהיקום עכשיו שולח לי איזה... מנהל אותי מאחורה עם איזה קבלים כאלה, ואומר לי, טוב, עכשיו, לשבת פה אלה מומחה, יאללה, תפרגן לה. ולא תפרגן. בכלל, היכולת לזהות... את הרגעים האלה שאתה מרגיש צינור, כמו שאמרת, הם רגעים מופלאים. כי אני חושבת ששם זורמת האמת. כי זה איזשהו חיבור כזה בין הנשמות, מעבר למלבושים השונים, כולל מלבושי הנפש. אלא זה פשוט ישר אל הלב. וזה מדהים, ויש רגעים כאלה, וחלק מהעירות שדיברנו עליה קודם, זה באמת להיות ערים לרגעים האלה, ולא לפספס אותם, כי שם יש המון שמחה. תראה, יש שם שמחה, ויש שם את ה... אם דיברנו על הדברים הקטנים, זה הדברים הקטנים ש... שנותנים את התשוקה ואת האש. מרטיטים את הלב. ממש, כאילו, ו... איזה מילה יפה זאת מרטיטה? מרטיטים. מרטיטים. הרטטת את ה... הרטטנו. נכון. זה תדרים. נכון. מה זה הרטטה? זה תדר. אז באיזה תדר את עכשיו? מורטט. מורטט. מורטט על שקט. מורטט. רוטט שקט. תדר נורא נעים, נורא כיף. אני לפני יומיים עליתי איזה פוסט, אני לא זוכר איך כתרתי אותו, אבל אני לא מצחיק. דיברתי על זה ש... כל גופי רטט, או משהו כזה, ואז פתאום ראיתי שהטלפון שלי היה בכיס והשאירו לי הרבה הודעות. כן, עשיתי מזה מין כזה. אולי היה זה שהקשר לה. כן, אז... תראה, עכשיו, המקום הזה של לפרגן, לי זה די חדש, מה הכוונה חדש? הרבה אנשים... את יודעת מה, גם נתך דוגמה, אני נורא הולך לרקוד. עכשיו, שאני בא ואני רואה די-ג'יי שאני מתלהב ממנו, אני תמיד בא ואומר לו את זה. והיה לי תקופה שהייתי הולך למסיבות שהם מגיעים כל מיני די-ג'יי מחול, שאני מאוד מחובר אליהם. הייתי עושה את הכל בשביל להגיע לאותו די-ג'יי ו... אפילו לעשות לו תקוד לו קידה כזה, ולהגיד לו, וואו. תודה. תודה. והם זוכרים את זה. תשמעי, הייתי מגיע להם מקומות, שאותו די-ג'י פתאום היה עוד מהבמה, היה בא עליי, והיה אומר לי, I remember you, והייתי אומר לו, I see you, את יודעת, כאילו לראות, כאילו זה מעבר לזה של, אוקיי, נכון, הוא בא ומתקלט, אבל... נגע בי, הוא עשה לי משהו, ואם הוא עשה לי משהו, אז זה לא מובן מאליו, ולמה לא להגיד?
כמה, ואני לא אגיד חסר, אבל אני לא רואה הרבה אנשים היום שמבינים ששום דבר לא מובן מאליו, אלא כל דבר בא להם ככה כאילו נורא ברור, ובעיניי שום דבר לא ברור. זה קודם כל מקסים מה שאתה אומר, ובכך ככה השחלת את העניין של באמת חיברת בין פרגון ולהגיד תודה, חיברת את זה ללראות את הבן אדם, לראות אותך. ואני חושבת שזה מדהים, כלומר המילה לראות אותך יכולה להיות הרבה יותר עמוקה מלראות בעיניים, ויש איזו תמונה במוח, אלא אני רואה אותך. אני רואה את ההשקעה שלך, אני רואה את היצירה שלך, אני רואה את מי שאתה. וכשאתה בא מהמקום הזה, ואתה אומר תודה, זה משהו שאפשר להתעלם ממנו, ובאמת נחקק, כי זה נדיר. אני אראה לך אחר כך צילום שעשיתי בשבת, אצל חברים, וצילמתי את התודה. כלומר, צילמתי את הרגע הזה של מבט של מישהו שנכנסתי ללב, וכמו שאמרתי לך, I see you, I see him, I saw him, ופשוט הנצחתי את זה במצלמה. וואו. וזה כאילו מין חותמת, כאילו, אוקיי, אני לא רק אומר I see you, אלא אני גם, יודעת, כאילו, I captured it. כן, אני גם תפסתי את הרגע, וזה גם, כאילו, גם רואים את זה. כלומר, זה לא רק, אוקיי, I see you, אוקיי, אלא כל אחד שיראה את זה, יבין שראיתי פה. זה הרגע. וזה, יודעת, זה נורא מחמם את הלב, שכאילו, מה שאני מרגיש, או מה שאני רואה, שפתאום יוצא לך על תמונה דיגיטלית, או זה, זה, כאילו זה לא משהו שאני מדמיין, אלא רואים את זה, וזה נורא מחסור. צילמת את התדר. ממש, כן, צילמת את התדר. זה בכלל, כל העניין הזה של צילום, אם באמת תופסים רגעים כאלה שאנחנו מדברים עליהם, שכל כך קשה להיות בהם, אז אם אתה יכול לתפוס אותם ו... מישהו אחר שבכלל לא היה שם יכול לחוש כמעט את אותו הרגע שבו תפסת את זה, זה שפה בפני עצמה. אני מאוד אוהבת צילום. תראי, אני גם לא, למען האמת אפילו לא חשבתי על אחרים, כאילו. אבל אחרי שאני ראיתי את התמונות, היו לי ממש מאוד בעיניים, בגלל שזה כאילו, אם אנחנו מדברים על דיוק ועל סיכון, זה כאילו אמרה לי, וואלה, אני במקום שאני רוצה להיות בו. כאילו, אני מדויק, והיקום מחזיר לי בסימנים שלו את ה... איפה אני נמצא? וזה נורא כיף. איזה כיף לך. זה באמת כיף. שאתה מודע לזה. עכשיו אתה מבינה למה אני רוצה לצלם אותך? כן, הייתה פה הבטחה, כי אני טוענת שאותי אי אפשר לצלם צילום טוב. אנחנו נראה, נבחח. אז את אוהבת לצלם? פעם צילמתי יותר, אפילו למדתי צילום ומאוד אהבתי את זה, והכי אהבתי עוד שעבדנו בחדר חושך, ששם בכלל היצירתיות היא מדהימה. אבא שלי התחיל עם אמא שלי בחדר חושך. וואו, זה מאוד רומנטי. מאוד. רק כן. מאוד מסריח. הכימיקלים. כן. נוראים. אבל... אני אוהבת את המדיום הזה, כלומר, אני היום שהרבה יותר מעריכים גם בעולם האומנות, את הצילום, בשבילי זה כל כך טבעי, כל כך אפשר להעריך בדיוק את מה שדיברת עליו, את הנדירות הזאת של היכולת לתפוס רגע, ושהוא יהדהד כל כך הרבה, כל כך הרבה אדוות מים, שזה מדהים. אני גם, יודעת, גם יצא לי נורא, שאני פתאום חושב על דיוק, יש לי לוגו, שעשיתי לי בצילום, ואת יודעת איך אני קורא ללוגו שלי? הרגע הזה. הרגע הזה. עכשיו, שבכלל לא חשבתי על זה,
זה כאילו, את יודעת, כאילו יצא לי בשנייה, כאילו, הרבה פעמים את הולכת לקופירייטרים, מקום נקרא שיכתבו לך ודברים, ואמרתי, מה, הרגע הזה, כאילו אין, וזה פשוט, זה כאילו, את יודעת, זה כמו שאת עושה חזון של משהו, או הרגע הזה, אז שמה את החוצמת שלך על הרגע הזה, וזה מה שקורה בעצם בתמונות ובדברים שלך, וזה הולך ביחד. ממש. תגידי, מה את לוקחת איתך מהתוכנית? עם מה את הולכת הביתה? מה, כבר הולכים הביתה? לא, אני רק שואל, אני רק ככה, אנחנו הולכים בבוקר, אבל יש ארוחת בוקר עוד מעט תגיע, וזה, אבל ככה בינתיים. הרבה, הרבה נעימות, הרבה... איזו שיחה כיפית. ועוד עם מוזיקה. תדעת, יש לי חלום אחד לעשות פה תוכנית הכי ארוכה שעשו אי פעם. אתה רוצה לרשם בגינס? לא יודע, לא לרשם, אבל זה נורא מאתגר אותי. כלומר, לעשות תוכנית ארוכה, וללכת פה גם כאילו לא נודע, אבל ככה ממש בגדול יותר, לא יודע למה, לא יודע אפילו מה יש מאחורי זה, אבל זה מלהיב אותי. זה נשמע רעיון מעניין. לא בטוח שיהיו מאזינים, אבל לא, לא שיהיו מאזינים בטוח יהיו, תדעת, התחלפו, כן, אבל מעניין אותך? אתגרים, אתגרים. את אוהבת אתגרים? כן, אני חושבת שכן, אבל אני חייבת להודות ש... אני חושבת שחלק מ... אולי זה עוד דבר לחשוב עליו, פתאום זה עולה, אני מדברת ועד. כשאנחנו יותר צעירים, אז אנחנו פחות מפחדים מאתגרים. כלומר, זה מאתגר אותנו בפן החיובי ו... ככל שאנחנו מתבגרים, ככה אנחנו יותר מעססים. איזה זה הפוך? איזה כיף לך. אז אני מודעת לזה, ואני מנסה להתגבר על זה. על הפחדים? לא רק על הפחדים, על לפחד לאתגר. כן, זה פחד. למה? מה עומד מאחורי זה? וואו. אולי קצת, אתה יודע, לפעמים הניסיון, תמיד אומרים, אין כמו בעל ניסיון וכל דברים, לפעמים הניסיון הוא גם באוכרנו, אתה יודע, הוא קצת אוחז אותנו אחורה, אז הוא משקולת כזאת. אז כן, צריך to let go, צריך לשחרר את הזיכרונות ואת הניסיונות, ותמיד להמשיך לנסות דברים חדשים. אני, למה אני לא כך מתחבר למה שאת אומרת? עליי לפחות. למה? אני חושב שאני היום באדם אחר לגמרי. לגמרי. אם הייתי פעם באדם הכי בלשן בעולם, ואם היית אומר לי שאני אעשה רדיו, אתעסק ברדיו, ואעשה תוכנית עוד כזאת, הייתי אומר לך שאת... הוזה. הוזה, בענק. אז בגלל זה גם כל הדברים האלה של הניסיון כביכול, נורא לא רלוונטי, בגלל ש... הנה, גם עכשיו אני יושב מולך. זה חלק מהעניין פה, להגיע את עצמי, כלומר, לבוא בתוכנית כזאת שאנחנו, אני לא יודע מה יקרה, אנשים מקשיבים, והמקום הזה של להרגיש בטוח, לא לחשוש, לא לחשוב, וואו, מה אומרים עליי כרגע, מה חושבים, מי אני, מה אני, קוראים לזה חופש. קוראים לזה חופש. נכון? קוראים לזה חופש. עכשיו, אני פעם לא הייתי בחופש הזה. כלומר, הייתי בחופש אחר, אבל לא בראש. אז איפה קטע של הניסיון? כאילו, אתם מבינים, זה כאילו בשבילי לא רלוונטי בכלל. עשית דרך מדהימה. לא, את מבינה את הכוונה מה אני אומר? בטח, אבל אתה... עשית דרך שאתה יכול היום
להיות במקום הזה. ושוב, להיות מודע לזה שאתה במקום הזה. אז כל הכבוד לך. ופעם, פעם לא הייתי מוכן לאתגר את עצמי. פעם הייתי הולך בדרך הקצרה והבטוחה. או ארוכה והבטוחה. או ארוכה והבטוחה, כן. אבל הבטוחה, בטוח. היום הבטוח משעמם. באמת, כאילו... וזה לא... אני חושב שכל הכיף זה באמת... או השינויים שלנו, כל מה שקורה, באמת קורה ב... במקום הלא ידוע. עכשיו, זה גם סיבה או עוד סימן שאני בעצם יודע שאני בכאן ועכשיו, בגלל שאני כל הזמן צריך להקשיב ולהיות איתך, ואני לא יכול עכשיו להיות במקום אחר, בגלל שוואלה שידור חי, ואני לא איתך, אז אני מפסס את כל מה שקורה פה ואת כל הדיאלוג. אתה מאוד מקצוען. כן, מקצוען. מקצוען. לא, זה נהדר. זה באמת, תראה, אפשר לקחת את זה לכל כך הרבה מקומות בכל החיים שלנו. זה באמת, זה באמת עבודה להיות באמת כל רגע ברגע. עכשיו אני אגיד לך עוד משהו. זה המקום הכי נכון. תראי, אני גם באדם עם הפרעות, אני נורא מוסך. ועם הפרעות קשב, ופתאום אני יכול להיות איתך עכשיו ולהתנתק מכל מה שקורה מסביב ולהיות מאוד חד. זה נהדר. אתה יודע מי נכנסה לפה עכשיו? כן, מישהי מלקקת איתה. אוי, זה נשמע מישהי מלקקת את היד. סטייסי המקסימה, זאת הכלבה של רועי, שהיא מהממת. נכון. ויש לה המון מה להגיד, אבל היא לא אומרת. אמא, למה היא את אומרת לדעתך? בחיית דינה, תנו לי ללכת לישון. תנו לי ללכת לישון? נראה לי, אבל היא מקסימה, נכון, סטייסי? תדעת... איך היא מקשיבה? את יודעת מה מיוחד בה? מה שמיוחד בה, שהיא פשוט יודעת להרגיש... הנה, עכשיו היא גם מדברת. נכון. נכון, היא יודעת שאנחנו מדברים עליה. נכון, ותראה איזה מבטים יש לה. מסתכלת עלייך בהרצה. סטייסי אוהבת לדעתך? או. היא כולה אהבה. כולה אהבה. עכשיו, לא רק שהיא כולה אהבה, היא גם יודעת בדיוק למי לתת אהבה ולמי לא לתת אהבה. כלומר, היא מרגישה, אוקיי, את בחורה של אהבה, אני תסתכל עלייך, ותתייחס אלייך, ואני, את יודעת, אני ממש רואה את זה פה עם אנשים שבאים, כלומר, היא יודעת למי לבוא, למי לא לבוא, למי ככה, להסתכל, אוקיי, שלום, ללכת, ולמי ככה... לתת תשומת לב, כן. נכון, יפה. אני חושבת שאתה צודק. אני חושבת שהיא מבינה אותך לגמרי. תגרוי, מתוקה. עכשיו, אני לא יודע, אני אשתף אותך עם משהו מאוד די אישי שעלי איתו. אני לפני כמה חודשים, בקיץ, היה לי איזה משברון של כמה ימים. והייתי בדאון. דאון כזה שגם אפשרתי לעצמי, אמרתי, וואלה, בא לי קצת להיות במקום הזה. ו... היא הרגישה אותי. עכשיו, את יודעת במה זה התבטא? היא נכנסה מתחת למיטה שלי. עכשיו, היא גדולה, היא צריכה לסחול, ונשכבה מתחתיי. וואו. ואני פשוט הייתי עם דמעות, בגלל שזה היה כל כך ברור, כאילו עכשיו, היא משלה גם לסחול פנימה, ופתאום אני מרגיש ככה, במזרון ככה, משהו, והיא פשוט כל הזמן שכבה מתחתיי. רצית להגיד לך, אני פה? היא רצתה להגיד שאני לא לבד, ואם היא לא עולה למיטה, היא תהיה מתחתיי, אבל זה
זה פשוט... הכי קרוב שהיא יכלה. הכי קרוב שהיא יכלה, ו... ICU, כלומר, היא ראתה אותי. זה מקסים. מדהים, מדהים. ובכלל, אני יכול להגיד לך גם שהיא הולכת איתי, היא הורדת איתי במדרגות. היא כל מיני קשובה. יש בינינו מין תקשורת שאנחנו יכולים, אנחנו לא צריכים לדבר אפילו, כאילו, וזה כל כך יפה. עכשיו אם הבנות שלי יהיו מקשיבות, אז מה הם חכה לי שהיא תחזור? אמרנו לך, רוצות כלב. אני מזמין את הבנות שלך לבוא לראות את הכלבה שלי. אוי, הקטנה. שירי לתהיה מאושרת, היא אוהבת מאוד כלבים. איך קוראים לה? שירי. שירי. היא הבייבי שלי. הבייבי שלך? אבל כמה היא? 16 וחצי. וואו. כן, בייבי גדולה. רגע, עכשיו עוד שניים, נכון? עוד שתיים. בנות כמה? קרן בת 19, החיילת שלנו, שאנחנו מאוד מאוד גאים בה. והיא מהממת. ויש את מיולי. מיילי? מיו, מיה. מיה. אנחנו קוראים לה מיולי, שהיא כבר בת 21, והיא חברת נפש וילדה מלאת אור. גם לי יש מיה. איזה יופי. כן. הבחורה שלי. גם בחורה שלי. כן, ו... לא יודע, יש בשם הזה משהו מאוד חזק, את יודעת? כאילו, אני נורא אובייקטיבי. לא, באמת, אבל כאילו, אני... משהו ככה עם נוכחות ועצמאות, ו... גם, תראו אותי, אני פה, כאילו... את מאיה שלי אפשר לא לראות, כל כך מהממת, וכל כך טובה, וכל כך... היא ממש ילדת אהבה. איזה מזל היא? מיילי היא, היא קשת. קשת? כן. חופש? חופש, היא זקוקה לחופש לגמרי. אבל היא לומדת, אנחנו מדברות על זה לאחרונה, שהחופש הוא בך. גם אם אתה בצינוק, אתה יכול להיות בחופש. אז אנחנו מדברות על זה הרבה. בדיוק כמו שיש כלובים, את יודעת, אנחנו בוחרים להיות בכלוב. אם הכלוב שלנו פתוח או סגור. כן, ושמעתי, יש סיפור על, על הכלוב עם ה... אני לא זוכר איך קוראים לו, הכלוב עם הנוצות או משהו כזה, סיפור מאוד יפה גם, שכלוב גם יכול להיות משהו שאתה אף איתו. אף איתו? כן. כלומר? שבעצם אנחנו, אם אנחנו קצת ככה, אתה רק מוסיף, בעצם אנחנו תמיד באיזשהו כלוב, אפשר לקחת את זה גם לעולם הרוחני יותר, שהנשמה שלנו כלואה בכלוב גופנו. אז כביכול אנחנו חווים את חוויית הכלוב בעצם מבייתנו. אבל הכלוב יכול להיות מפלדה כבדה ומחובר במנעולים לרצפה, או שהוא יכול להיות קצת יותר קל, או שהוא יכול להיות כל כך דק וקל שאתה יכול לעוף איתו ולהרגיש חופשי. אבל הוא איתך. אז אולי לא כלום. אולי כן. תגידי, את זוכרת, היה פעם סדרה בטלוויזיה עם ג'יני? כן. בקבוק? עכשיו, אם עכשיו... איפה היה לה יותר טוב? בפנים שם עם כל הריפודים האלה והסטטנים או בחוץ בבלגנים? צריך לשאול אותה. אבל היא הייתה יפה. נכון. עכשיו, אם ג'יני הייתה פה עכשיו... אנחנו מסגרים את גילנו. על הכיפה, כאן היא בעיה. תגיד, אם ג'יני הייתה פה עכשיו ו... היא תוכל לקבל איזו משאלה ככה ברגע זה. מה היית עושה? אם היא הייתה נותנת לי משאלה ברגע זה? כן, כלומר, היא הייתה אומרת לך, אוקיי, your wish is my command, ויאללה, תבחרי, מה היית בוחרת? ככה עכשיו ברגע זה? ברגע זה, כן. שאנחנו פתאום נרגיש שאנחנו משדרים מאיזה מקום מדהים באוסטרליה, איפשהו. פתאום גר, פתאום בחלון...
כן, זה מה שעולה לך? עכשיו פתאום, כן. הרגע הזה. סטייסי משתתפת בתוכנית. מה משאלה שלה? שאלה? מה היא רוצה ממך עכשיו? תראו אותי, גם אני פה. נכון. זה מדהים, תדעת שבתוכניות שלי יודעת באלה תוכניות לבוא ככה... ולהפריע. ולהפריע. ובאלה תוכניות לא להפריע. מעניין. תדרים. נכון, כן. היא... עכשיו תראי עוד משהו יפה. תשימי לב שהיא כמובן פה היא באמצע. לא, זה גם, תדעת, הרבה, אני הרבה פעמים שאני מסתכל עליה, אז אני ככה... הייתה יכולה להיות עכשיו לידי רק או לידך, אבל תשימי לב שכמובן היא באמצע, כלומר היא או ככה או ככה, ו... וזה גם נורא, נורא מעניין בעיניי. נורא, תשימי לב, אתה יכול להיות פה לידי ככה בצד, אבל היא איתנו פה. מקסימה. מה נשמע עכשיו? עכשיו... סטייסי, את רוצה שאני אקדיש לך את השיר הזה? זה שלמה ארצי, הנצחי, ויש לו שיר מקסים שקוראים לו מדברים מהלב. ואני חושבת שזה, אם היינו יודעים לדבר מהלב באמת אחד לשני ולבני זוג שלנו, אז אולי היינו פחות מתגרשים ופחות רבים. ופחות שוכחים לאהוב. ואם היינו מדברים מהלב אל הילדים שלנו, אז אולי הם היו לומדים אותנו יותר. את חושבת שזה באמת קשור? כלומר, תדעת, אני חושב, הלב, אוקיי, יש אותה את המקום שלו, אבל תדעת, אני חושב ש... אם את עושה היום עבודה ואת עושה שינוי עם עצמך, אז אני בטוח שאת גם רוצה פרטנר שבאיזשהו מקום, מה שנקרא דומה, מה שדומה, ויאתגר אותך, או שיהיה לך כיף לדבר איתו, וכלומר, מעבר. אני אומרת לדבר מהלב. נכון, אבל לפעמים אנחנו יכולים לדבר היום עם מישהו, מהלב, ומחר את עוברת את עושה שינוי עם עצמך ואת ממשיכה לדבר עם הלב, אבל כבר השפה שלך והשפה שלו, שלה לא אותה שפה כבר. כן, אבל אני חושבת שלדבר מהלב זה אולי אפילו מעבר לשפות, זה לראות את האחר כמו שאנחנו מדברים. אז גם כשאולי קשר משתנה בהגדרתו, זה לא אומר שאי אפשר להמשיך לדבר מהלב. אני יכולה לספר לך שאני גרושה כמה שנים טובות, ואני חושבת שאנחנו די גירושים מוצלחים, אם אפשר להגיד דבר בהיפוכו, אבל שלא שכחנו לדבר. למדנו את זה, אבל אני חושבת ששנינו ידענו שזה מה שאנחנו רוצים. אז גם היום יש דיבורים שהם דיבורים של התארגנויות וטכניים, אבל יש את הרגעים הנכונים והמדויקים שמדברים מהלב ומבינים כי זה היה שם. ואפשר לעשות את זה גם כשהדרכים נפרדות במקום מסוים. אני מסכים איתך. שלמה ארצי. מדברים מהלב. ואני עוד מוכר להגיד לך מכאן, לא הרגשתי כבר כלום, נהייתי אטום תקופה ארוכה. אין שלווה בעולם, סקס מוזר בחצר, רוק אנד רול בחלל, ואני מתחיל
מתחנן שנתחיל לדבר ומעבר לזה אלוהים אדירים גם אם אינך מרגישה את זה כך אני עוד שלך ואני מסדר בגירות ואומר אהובת לבבי זה הזמן השביר בואי נתחיל לדבר נדבר מהלב נדבר מהלב לאורך חלומות ישנים נפרק את הכאב נעבור את הגבול כמו שפעם מוקדם רקים שיקול מאהבה והמון רגש חם בדממה הדקה בעולם שנבצר לאחרונה נראית כמו ילדה שעבדה לי בחוף לימוזר בואי נתחבק בפעם בואי נקשיב לפסנתר כשנגמור כאן לשיר נעזוב את העיר ונתחיל לדבר נדבר מהלב ונדבר מהלב ונעורר חלומות ישנים נפרק את הכאב נעבור את הגבול כמו שפעתם ריקים משיקול לאהבה כמון לישך טוב, אז חזרנו, ואנחנו לקראת הפסקה של שעה, ועוד שעתיים חוזרים, לא סתם. את יודעת, כל הזמן אמרתי לך ככה, טוב, נו, אני רוצה שיהיה פה שיחה, ואת יכולה גם לשאול שאלות וזה, אבל זה לא ממש קרה. קצת. קצת. כי אתה לא משחרר. אני לא משחרר. אולי, אולי אתה מרגיש ככה אחרי עליי ב... פעם ראשונה שלך בים, אחרי עליי ב... בשחייה הראשונית הזאת של תוכנית רדיו, אז אתה מאוד עדין, אתה ככה מלווה, אתה נותן תחושה של ביטחון. א', תדע, כמו שאמר לך שאני אוהב לפרגן, אז הכיף שלי פה הוא באמת לתת לכל מי שנמצא פה, להרגיש בטוח. להרגיש בטוח,
ולהבדיל מתיאת הרבה תוכניות שאנשים מחפשים את ה... איזה פליטת פה או משהו צהוב את האייטמים. כזה. את האייטמים. אז אני אומר, אני מחפש את האייטמים של האהבה. בדיוק הפוך, כאילו, וזה מה שמגלה אותי, ובאמת המקום הזה של תמיד להעצים את מי שנמצא פה איתי, ולחבק ולתמוך, ולא במקום של יאללה, עכשיו אני הולך ככה לחפש כל מיני דברים. אז אתה נותן לי בחזרה את השרביט? קודם כל היית יכולה לקחת אותה שבא לך. אתה אומר את זה, אבל אני נורא מנומסת. את מנומסת? לעתים. אוקיי. רגע, אז בואי נשאל אותך. מה זה קשור לנימוס? כלומר, אם אני אומר לך לקחת, למה לא לקחת? מה זה קשור לנימוס? לא, ניסיתי לקחת קצת, אבל כן, קצת גם אפשרתי. אז אני אקח את ה... אני לוקחת. לסיום, בקחי, באהבה. את ההגה. אז אני רוצה קצת ככה להגיד שהיה נפלא, ודיברנו על דברים מרטיטים, על לדבר אהבה, לדבר מהלב, להרגיש את הרגע, ליהנות, לחוות. אני אקח איתי הרבה מאוד מהחוויה הזאת, ודיברת גם על לפרגן. אז השיר שרציתי ככה לסיים איתו הוא עם המון פרגון, קודם כל לחברה מקסימה, לנשמה תהורה שפגשתי, שקוראים לה יעלי, יעל שושנה כהן, שהיום הלהקה שלה ושל גיל, שנקראת לו למרש, עושה חיל אחרי עבודה מאוד קשה. זה סטייסי, כן? שלא תחשבו שזה אולי הבטן המקרקרת שלי או משהו כזה. זאת סטייסי שמשתתפת בפרגון. היה חשוב לך להגיד את זה. מנומסת. אני מאוד אוהבת את המוזיקה שהם עושים. אני חושבת שלהיות ככה צופה לרגע בהתהוות שלהם ובצמיחה המדהימה ובעוצמה ולא לפחד. לעשות, והם עובדים קשה והם יוצרים והם מאוד מצליחים היום בעולם ובארץ. אז כיף, וזה לא למרש, והשיר נקרא Your Mine, שזה שיר מקסים וכיפי, אז אפשר אפילו לרקוד ככה בסוף. ולהודות לך רועי, נעמת לי. תודה רבה. אז טוב, אחרי כל מה שאמרת, אני מה לומר. אמרת הכל, ואני... היה לי כיף. היה לי נעים. היה לי נוח. והיה לי... נאהב את הדינמיקה, את ההקשבה שלך. זהו. כיף לנו. נכון. אנחנו נישן טוב הלילה. או. עם חלומות מתוקים. או שאני לא ירדם. אז שאלה כולם ידעי לטוב. ונפרגן עכשיו ללהקה המדליקה. וזהו. לילה טוב. לילה טוב. תודה נועה. תודה רועי.